נציב יום להצלחת הבדיקות במוצאי שבת על ידי נשות הקהילה לטובת פסח. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים וידעתם כי אני אדוני. בפסוק הזה נמסרו לנו עיקרים וכללים גדולים. אני הכבדתי את ליבו מלמד אותנו שהרשע ברשעתו גורם שינעלו בעדו דלתות התשובה. והרי הוא כמו מת בחייו לקבל עונשו בעולם הזה. וזאת למה? למען ישמעו ויראו. אז על גבו ילמדו כולם, לצטכה ופתי יערים. כמו שכתב הרמב״ם פרק עשירי מלכות תשובה הלכה שלישית. והנה הרמב״ן הסביר באופן אחר את עניין הכבדת הלב, שרק חיזוק לב לקבל איסורים נתנו לו מן השמיים. אחר שראו שאינו רוצה לשלח את ישראל לכבוד השם, אלא מכובד המכות, הקשה השם את רוחו ואימץ את לבבו למען ספר שמו בגויים. אני רוצה שאתה תשלח אותם בגלל ההכרה וההכנעה שאני השם, לא בגלל שאתה מפחד מהמכות. אם תפחד מהמכות, תקבל עוד מכות. אם תפחד ממני ותכיר אותי, לא תקבל מכות. חמור לא מבין, תקבל מכות. האמת היא שאין מחלוקת בין הרמב״ם לבין הרמב״ן. הרמב״ם אמר שנעלו בפניו דלתי התשובה. הרמב״ן אמר לא, שרק חזקו את ליבו לקבל את הייסורים. אין מחלוקת. שתי הסברות נכונות. על ידי החיזוק הזה שחזקו את ליבו לקבל את הייסורים, בעצם ננעלו בעדו דלתות התשובה. לא בדרך נס, לא עשו נס וקפו את ליבו ולא נתנו לו אפשרות, אלא הטעו אותו מן השמיים. נתנו לו מקום לטעות. מאחר והרגיש בנפשו חיזוק גדול להאמין שכוח של עבודה זרה שלא משפיע עליו את החיזוק הזה, ושעל ידי זה הוא ינצח את הייסורים שבאים עליו על ידי משה רבנו, אז לכן הוא התנגד לשמוע בכל השם. כמו שמצאנו שלאחר ששילח את בני ישראל, שב לרדוף אחריהם. מה טעם? אתה רצית שיקומו ויצאו. קומו, צאו מתוך עמי. קמת עם פיג'מה, הלכת לקרוא למשה ואהרון, צעקת, אמרת אתם צודקים. אני טועה, יאללה. אז מה קרה? פתאום הוא אומר, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? לא הבנתי, מה אתה אבא? לא יודע מה אמרת לפני כמה דקות. עכשיו אתה אומר אחרת. הרי זה דברי שטות. מה, שכחו המצרים שמאמרו כי כולנו מתים? הטרם תדע כי עבדה מצרים? שכחתם שאמרתם אצבע אלוקים? איפה נעלם הכל? אלא אם טעו. בעבודה זרה של בעל צפון שהקדוש ברוך הוא לא הכרית אותה כדי להטעותם, שיגידו אם את כל אלוהי מצרים הוא עשה בהם שפטים ובזה הוא לא יכול היה לעשות, סימן שזה העבודה זרה האמיתית שלנו והיא תציל אותנו. השם השאיר את זה בכוונה להטעותם, ואז הם התחרטו גם שלא עבדו אותו, את בעל צפון. מסברו שהיה בכוחו להציל את הבכורים שלהם ממוות ולמנוע את השילוח של בני ישראל. חמור, נשאר חמור. וזה העניין הכבדת הלב, כמו שבאר הרמב״ן, שזאת פרצת חוקה שהרשע נכנס בה כדי להצדיק את דרכו. הרשע תמיד מחפש איזה פרצה להגיד לא, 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 ולהישאר בדרכו. וזה החילוק בין צדיק לרשע. צדיק רואה את יד השם אפילו בתוקף הסתר פנים. גם כשלא רואים כביכול כלום הוא רואה. והרשע יאטום את ליבו אפילו בשיא ההתגלות. אפילו בשיא ההתגלות. ש...
שמעתי את אולמרט הטמבל, עבריין מורשע שישב, שהוא מדבר על העבריין החדש שנאשם, על ביבי, וההישג הגדול שטראמפ אמר שזה וזה וזה, וההתנחלויות והכל יישאר והכל והכל. אמרו לו, תראה, ביבי לא שילם כלום, אתה נתת לפלסטינים 90%, 90%, והם לא הסכימו. הוא לא נתן כלום וקיבל הכל. מה אתה אומר? איך אפשר להפוך את הכל מצד לצד? הוא אומר, זה כלום, זה שום דבר. זה לא יביא שלום. ואתה עם ה-90% הבאת? לא. אז מה אכפת לך שנקבל את הכל ולא ניתן כלום ולא יהיה שלום? מה עדיף? לתת 90 ולא יהיה שלום? או לא לתת כלום ונקבל הכל? וגם לא יהיה שלום. מה עדיף? וזה ראש ממשלה ועורך דין. כנראה שאחרי שיושבים בכלא, משתפשים קצת. וזה טיעונים לוגיים כאילו, אדם חכם. מביאים אותו, שומעים אותו, מקשיבים לו, ולא דוחים את דבריו. אז זאת אומרת, רשע אותם את ליבו אפילו בשיא התגלות. וחכמים, זיכרונה וברכה, קוראים לזה אבירות לב. כמו שכתוב בברכות יוצן, תשמעו דבר מדהים. בנעמת המחסיה, אבירי לב נינהו. יש מקום שהיה בבבל נקרא מטה מחסיה, ושם האנשים הם אבירי לב. למה הם נקראים אבירי לב? זאת אומרת, מחזיקים את הלב שלהם ככה, לא זזים, אתה לא יכול לערער אותם. דקה חזו יקרה דורייתא תרזים לבשטה ולא כמגייר גיורא מניהו. הם היו רואים את כבוד התורה פעמיים בשנה ברגלים ולא היו מתגיירים. הגויים. בפרשו התוספות שהיה יורד עמוד אש בחודשי הרגל, עמוד אש יורד. ובכוח הבירות הלב נאטמו לא להתפעל מההתגלות. בואו, תראה אצל היהודים, יורד אש, תמיד באותו תאריך שהם באים ללמוד תורה כולם. תראה, תראה. נו, אז תתגייר, תבין שאלה אמת, יש להם אלוקי אמת, אלוקי ישראל מלאך, ומלכותו בכל משלה. תתגייר, אתה לא חייב, אבל תתגייר, אין לך שכל, לא יותר טוב, להיות בצד הנכון, בצד האמת. אז הם נקראים אבירי לב. זאת אומרת, אטומים, סתומים וחתומים. והקדוש ברוך הוא הראה החילוק הזה באובדנם של מצרים. בני ישראל היו במצר, הים היה לפניהם והמצרים אחריהם. ואז השם בוקע להם את הים ונכנסו לתוך הים עד שהגיעו מים עד נפש. ובתוך ההסתר פנים הזה שהם עומדים לטבוע, זכו לנס והלכו ביבשה בתוך הים. וראו בחוש שהטבע כלום לנגדם, כלום. בישראל עומדים למעלה מן הטבע. ועשרה ניסים נעשו להם. וכרול זה לחזק את האמונה שוב ושוב. והים היה כמו גן נטוע, באין מחסור דבר. היה להם פירות, והיה מים צלולים, והיה חופה מעל, והיה מישור. מדהים. ונפתחו שערי שמיים לראות מראות אלוקים, וראו באצבע ואמרו, זה אלי ואנווהו. והמצרים היו שרויים בעלתה, כי עמוד הענן חצץ בינם לבין ישראל, ובאשמורת נמשכו אחר עמוד הענן לתוך הים, והם סבורים שהם עדיין מהלכים בשפה של הים, כי הם לא ראו הפרש. אם אתה נכנס לים, אתה צריך לרדת. אבל כיוון שהקדוש ברוך הוא שווה הכל, אז הם חשבו שבגלל החושך לא רואים, הם חשבו שהם עוד הולכים בשפת הים. וככה הכניס אותם לתוך עומק הים, והם חושבים שהם עוד בחוץ, וחושבים שהם הולכים בטבע, ואז משה נטע את ידו על הים, ושטף אותם וגרם לאובדנם. ולמדנו עוד עיקר, וידעתם כי אני אדוני. וזה פלא. אמרנו את זה בשיעור הקודם.
ישראל מאמינים בני מאמינים. כשבא משה לבשרם על הגאולה נאמר ויאמן העם, וגם פרעה הודה השם הצדיק. אז למה כתוב ידעתם כי אני אדוני? כלל גדול נמסר לנו כמו השיעור הקודם בתוספת. יש אמונה בדעת שאדם יודע ומקבל, או מלימוד התורה או מאבותינו, קבלה מאבותינו, אבל יש ידיעה חושית ומוחשית. בהורנו שאין כל דמיון בין ידיעה שכלית לידיעה חושית, כמו שראיתי לכם עכשיו את הסרטון, איך נופלים מקורונה בסין. איך אנשים נופלים פגרים, מתים, בלי התראה, בלי פרקוסים, בלי כלום. טרח, וזהו. פעם שתדעו בתחילת בריאת העולם, איך היה אדם נפטר? מתעטש. פעם אחת, הפצ'י, תראות. זהו. אין מחלות, אין תרופות. מגיע זמנו, הפצ'י. לכן היום שאומרים הפצ'י, אומרים אסותה, לחיים טובים שלום. זה, שהאפצ'י הזה לא יהיה אחרון. אבל רואים זה חזר עכשיו. אפצ'י! מדביק בקורונה, והבן אדם הולך. אז עכשיו צריך להגיד עוד יותר, שכל אפצ'י יהיה לחיים טובים שלום. אחרת זה עוד סיני הולך, עוד זה. בעיה. אז אין הבדל, אז יש הבדל עצום בין אמונה מתוך ידיעה וקבלה לבין אמונה מתוך הכרה חושית. לכן שלחתי את הסרטון עכשיו לכולם, בשביל שיראו איך זה דבר, רחמנא ליצלן, קורה. ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, וידעתם כי אני אדוני, על ידי הסיפור, אתם יודעים את השם. היה צריך לכתוב, וידעו בינך ובין בינך כי אני אדוני. כי אתה הרי היית מיוצאי מצרים. אתה ודאי הרי, אתה מספר את מה שאתה חווית. הם יספרו אחד לשני, הם לא ראו. אז למה כתוב שאתה תספר? וידעתם גם אתה. אבל אני יודע, הרי אני המספר. אומר, לא, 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 לא. אלא ודאי שהסיפור הוא לא רק תוערת לבנים מלבד, אלא גם למספר עצמו. להשריש בליבות הידיעה על ידי הסיפור. ועל ידי כך הוא גם מקיים ושננתם לבניך, ומקיים בעצמו ודיברת בם. גם כשאתה משנן לבניך, אז זה פועל עליך ודיברת בם. אתם רואים לפעמים שאנשים אומרים, אני אספר לך מה הייתי לפני כמה זמן, היה לי מקרה שהיה כך וכך. תראה, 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 עובר בצמרמורת, תראה, תראה, תראה. מה קרה? לפני שסיפרת, זה היה כבר בראש שאתה רוצה לספר. התחלת לספר, כבר עובר לך צמרמורת. למה עובר לך צמרמורת? רואים שמה? שהסיפור עוד פעם ועוד פעם מחזק בעצמך יותר את ההתפעלות מהמעשה שאתה עברת אפילו בעצמך בצורה חושית. אז אם כן, כמה שאדם, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי הוא משובח. הרי זה משובח, הוא בעצמו. כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, אומרים חכמים, הרי זה שמספר נהיה משובח יותר. מעצם שהידיעה נכנסת בו עוד יותר ועוד יותר. והיא רצון שבחזרות שאנחנו חוזרים כל פעם על פרשיות השבוע, כל שנה, חוזרים מחדש, למה חוזרים? עוד פעם, שיכנס אלינו האמונה יותר בחוש. אבל אתם רואים, קוראים על דבר, זה לא כמו שרואים את הקורונה. זאת אומרת, אדם צריך תמיד לקרב אל החוש, גם את האמונה הברורה והפשוטה והידועה לו. צריך לקרב אותה לחוש. ואחד מהדרכים זה לספר בזה, להודיע. אז אם אנחנו מספרים תהילותיו התברך, ומהללים את השם בבתי כנסיות, ואומרים אנחנו בריאותיך ועונים אמן בקול גדול, אז אנחנו זוכים ברוב עם הדרת מלך, וכל הזכויות והאמונה מתחזקת, ולך תדע מה גודל השכר שנקבל בעבור זה, אמן ואמן. רבי חנניו, בן עגש יומר, עושה גז וחוזה כל ישראל, שנה אמור אדנו, אבס למען סדגר, דיל תורו,